מיטל ממעלות שואלת, בזמן האחרון בעלי מבקש פשטידה. מצאתי כמה מתכונים קלים שנראים נהדר, אבל משום מה הפשטידה יוצאת לי מימית ולא יציבה, וכזאת שנחתכת בקלות, מה לעשות? אוקיי. Okay. אז היי מיטל. פשטידות תמיד יהיו אהובות. הן טעימות ומשביעות וקלות מאוד להכנה. כמובן שאפשר להכניס להן מכל וכול. בדרך כלל מערבבים ירקות, גבינות וביצים והתוצאה נפלאה. הבעיה היא שכמו שקל להכין אותן, כך קל לפספס איתן. אני מבינה את הבעל או הילדים שלך, המשפחה, שאוהבים פשטידות. אני אנסה לעזור לך כדי שיצאו לך פשטידות מעולות. יש כמה סיבות שגורמות לכך שתתפרק ותהיה מימית. הסיבה הראשונה היא בישול יתר. את הפשטידה צריך לאפות רק עד שהיא יציבה, ומיד להוציא אותה החוצה. אל תשכחי שהיא ממשיכה להתבשל גם לאחר שהוצאת אותה מהתנור. סיבה נוספת היא שימוש בגבינות רכות, בעלות כמות מים גבוהה, וירקות כמו קישואים או פטריות שגם בהם יש המון נוזלים. אפשר לסנן את הגבינות מהנוזלים, או בעזרת מסננת, ולהוסיף גם גבינות טיפולת יותר שמנות. אני ממליצה לך לטפל היטב בירקות לפני הכנסתן לפשטידה. תגני אותם כדי לייבש אותם, ותוציא מהם את הנוזלים. בנוסף, תוסיפי איזשהו המילה נוסף, כגון קמח חומוס או קצת פירורי לחם, שיספגו את עודפי הנוזלים ויגרמו לפשטידה להיות יציבה. התערובת צריכה להיות שמחה מספיק לפני שהיא נכנסת לתנור, וכמובן, מטובלת היטב. אם הפשטידה מוכנה מראש ויקרה, עדיף לחמם שוב בתנור עם כיסוי של נייר אלומיניום שלא תתייבש ובחום של 170 מעלות. עדיף תמיד להגיש פשטידה חמימה או בטמפרטורה של החדר ולא קרה מהמקרר. אני שמחה שעזרתי לך וכבר היום לדעתי תוכלי להכין פשטידה לתפארת. לטיפים ומתכונים מלאים כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv